see, very nice. His face is very good. Yeah, look at this. שימו לב כאן לתהליך הלקטורה. חנות הספרים הגדולה ביותר בסין, דונג דונג, חנות הספרים המקוונת הגדולה ביותר בסין, גדולה יותר מאמזון סין, מעבר פרטני על כל איור, על כל כותר, עם בקשה לקבל, להשאיר ולקחת לשלבי הלקטורה הבכירים יותר כאן בעמדת קונטנטו, ליריד הספרים הבינלאומי הגדול כאן. הצורך הוא בספרים בסינית שיגיעו אליהם. עוד ספרים שמעוניין ועוד ספרים שאנחנו נותנים לו, כי הסדרה הזאת של ספרי הערכים של קונטנטו, ג'ק בלום עובר איתו כרגע, מסביר ספר ספר. Children values courage. Yeah. It's not here, this is a sample. Okay, but this will be when you put it out. You see in Chinese, you see it's in, this is already in Chinese. Do you have the sample books of this title? Of this title? Yes. This title ספר אחרי ספר, כותר אחרי כותר. בסינגלית, בסינית, כדי לתת לעורך הפיזי ולהשיא אותם לשלבי הלקטור הבאים לדונג דונג.